מצחיק הקטע הזה של את יושבת רק אחרי שאני יושבת. למה זה מצחיק? אני עושה את זה מתוך הרגל, נימוס. לא יודעת מה, מלמדים אתכם את זה בסטאזים של הפסיכולוגים הקליניים? לא, אבל מלמדים אותנו שאנחנו צריכים לגרום למטופלים שלנו להרגיש בנוח, אז אני משתדלת לעשות את זה איפה שאני יכולה. יפה, זה נחמד מצדך. תודה. יש איזה משהו שאני רוצה להגיד, משהו חשוב, ואני לא כל כך יודעת איך להגיד את זה, אבל אני יודעת שזה משהו שאת לא תאהבי, ושתחשבי שזה מניפולציה בגרוש, אני פשוט חושבת אני חושבת שהיום זו תהיה הפגישה האחרונה שלנו. אני יודעת שאת לא בעד זה, אבל אני רוצה שנעשה כזה מין קלוז'ר כזה. נסיים את זה. אוקיי. סליחה. למה צוחקת? תראי, סליחה, תראי, אני יודעת, אני לא יכולה להכריח אותך להמשיך לבוא לפה. אני מבינה שיש לך קשיים עם מערכות יחסים, ומה שקורה בינינו כאן בחדר הזה זה גם סוג של מערכת יחסים. שיש בה גם סוג של תלות, אבל אני חושבת שדווקא כן כדאי שתתמודדי עם הפחד הזה, ולא תברחי ממנו, וסלחי לי על זה שצחקתי. בסדר. אבל, את יודעת, כל מערכת יחסים יש סוף, אז אולי עדיף, את יודעת, עדיף מוקדם מאשר מאוחר. אין פתגם כזה או משהו? אומרים עדיף מאוחר מאשר לעולם לא, זה הפתגם, זה לא כל כך קשור למקרה הזה, אבל תראי, אני לא יכולה להכריח אותך. מה שתרצי שיקרה פה זה מה שיקרה פה, את הבוס. אז אני רוצה לסיים. רוצה שנעשה שיחת סיכום כזאת. אוקיי, אז מה בעצם את רוצה שאני אסכם לך את כל מה שעברת כאן? שאני אתן לך איזשהו פידבק? כן, פידבק חיובי כזה, תגיד דברים טובים. טוב. אז מה, מצחיק הקטע הזה שאת מתיישבת תמיד אחרי שאני יושב? למה מצחיק? אני עושה את זה מתוך נימוס, זה הרגל. מה, למדת את זה בסטאז' או משהו? לא, כן למדתי שצריך לגרום למטופל להרגיש כמה שיותר בנוח. וזה מה שאני מנסה לעשות כאן, איתך. וואלה. יפה מאוד. תשמעי אורית, נראה לי זה הסשן האחרון שלנו היום. אני פשוט הייתי צריך להגיד את זה כאילו לפני הכל. אני באמת מרגיש שהגענו לאיזה סוג של מבוי סתום, כאילו אני לא כל כך יודע איך אני ממשיך מפה. איתך. אוקיי. נראה לי שאני... נראה לי שאני רוצה לעבוד על עצמי קצת לבד. תראה, עמרי, אני לא יכולה להגיד לך שאני מסכימה עם זה. אני חושבת שאתה צריך לעבוד על הבעיה שלך עם מערכות יחסים. אני חושבת אתה אומנם לא רואה את זה ככה, אבל מה שקורה כאן בחדר זה סוג של מערכת יחסים, היא אומנם פלטונית ושונה ממה שקורה בחוץ, אבל היא דוגמה לזה. אבל היא נגמרת, לא? מערכת יחסים שנגמרת. כמו כל מערכת יחסים. אז למה שלא כבר נקדים את המאוחר? נו, כמו הפתגם הזה, אני לא זוכר, עדיף מוקדם מאשר מאוחר, איך הולך הדבר הזה? עדיף מאוחר מאשר לעולם לא. כן. זה לא כל כך רלוונטי לנושא שלנו, לא היום לפחות.
התלות שלך, זה מה שאתה חייב לטפל בו. אוקיי. אז אני אגיד לך מה בא לי לעשות עכשיו. אני רוצה שבסשן הזה נעשה איזה סיכום. סיכום. כן. אני רוצה שתעביר אותי עוד פעם את אותה השלבים שעברנו במהלך הטיפול, כמו שהם היו וכמו שאני עברתי אותם. וככה אולי אני אוכל להשיג איזשהו closure. זה מה שאני רוצה. אני רוצה איזה closure. אין שום בעיה. אפשר לארגן דבר כזה. אם תרצה. אם אני ארצה. אתה רוצה סוג של פידבק? פידבק חיובי? לא בהכרח חיובי. פידבק. אוקיי. כן. אוקיי. אין בעיה. מצחיק הקטע הזה שאתה מתיישב רק אחרי שאני מתיישבת. לא ברור. למה מצחיק? זה נימוס? כלומר, זה הרגל שלי. כל המטופלים שלי כבר. זה מה שמלמדים אתכם שם בסטאז'ים שלכם? לא ממש, האמת. בסטאז'ים שלי לימדו אותי שצריך לגרום למטופל להרגיש בנוח כל הזמן, כשהוא בטיפול. אני מקווה שאני מצליח לעשות את זה. טוב. תראה, לפני שאנחנו נתחיל היום וזה, אני צריכה להוציא, אני צריכה להגיד את זה פשוט, כאילו, להוריד את זה מהלב שלי וזהו. אני חשבתי על זה הרבה, וזה לא קל לי. ואני כבר יודעת מה אתה תגיד, כאילו, הייתי צריכה מספיק פעמים בשביל לדעת כבר מה אתה הולך להגיד. וזה לא איזה מניפולציה שאני מנסה לעשות עליך, או לא יודעת מה, אני פשוט הגעתי למסקנה שהיום זה כנראה זהו, די. זה יהיה הפעם האחרונה שאני באה לטיפול. כאילו, אני צריכה להמשיך לעבוד עם עצמי לבד, לא יודעת, לא... אני נמצא לבד. זהו. זה לא מתקדם יותר לשום מקום. מה? אני לא מאמינה שאתה צוחק, כאילו, מה? אני רצינית. אני בטוח שאת רצינית. אבל יעל, תשמעי, תראי, לא משנה איך אני אגיב לדבר הזה. אני חושב את יודעת, בסופו של דבר, אני לא יכול לגרום לך להמשיך להגיע. את תעשי מה שאת רוצה בכל מקרה. אבל אני חושב שאת יודעת שיש לך בעיה שאת לא יכולה לפתור לבד. איזה בעיה? הפחד שלך ממערכות יחסים. אוי, נו, תעשה לי טובה עוד פעם מערכות יחסים והשיט הזה. זה לא שיט. מערכות יחסים תמיד נגמרות באיזשהו שלב, כן? זה לא... אף פעם לא נמשך לנצח, כמו בסרטים וכל השטויות האלה. וגם זה ייגמר באיזשהו שלב, אני לא אבוא אליך כל החיים שלי. אז כאילו, אז די. בוא נסיים מזה וזהו. זה לא מתקדם. איך אומרים, נקדים את המאוחר או לא יודעת מה. למה למשוך את זה? הפתגם הוא עדיף מאוחר מאשר לעולם לא. ואין לזה שום קשר למה שאנחנו עושים פה. יופי. הוא מדברת איתך מהלב שלי ואתה צוחק. אני מצטער, הנה, העלבתי אותך.
בכל אופן... אני באמת, די, סליחה שאני קוטעת אותך. אני החלטתי ואני הפעם אעמוד מאחורי המילה שלי וזה קשה לי והכל, אבל זה מה שאני רוצה. זה מה שאני רוצה. אני רוצה שנעשה היום כזה שיחה כזאת, כאילו closure, בואו נסגור את זה, תעבור איתי על כל הנקודות, כל מה שעברנו בטיפול הזה, ואני אצא מפה כאילו... זה מה שאני צריכה. אוקיי. את הבוס, אין שום בעיה. זה מה שאת רוצה, כמה מילים טובות. לא חייבות להיות טובות, אבל אתה יודע מה, תוציא אותי מפה עם איזה משהו, כן. מה את רוצה שאני אוציא אותך מפה? לא יודעת. אתה מטפל פה, לא? אני צריכה להגיד לך מה להגיד? את שולטת בסיטואציה הזאת. אני אגיד לך מה שאני חושב שיעזור לך. אבל את לא רוצה שאני אגיד לך מה שיעזור לך. את רוצה פידבק, כן? מה, אתה כועס כאילו? לא. לא כועס. מאוכזב, אבל לא כועס.